שלום, שמי אופק אמיר, אני הבעלים של אקווה דיזיין. המיוחד בעסק שאנחנו מתמחים רק באקווריומים, אנחנו מתמחים בבניית אקווריומים לפי צרכי הלקוח. פה יש לנו את המבחר הכי גדול בארץ בנושא האקווריומים. אנחנו מחזיקים מגוון גדול של מוצרים. דגים אנחנו מחזיקים מגוון גדול של דגים מאפריקה, משלושת האגמים, מטנגניקה, ויקטוריה ומלאווי. בעיקר משתדלים מאוד להחזיק דיסקוסים, גידול מקומי, טטרות מכל הסוגים, דגי מים קרים, סוגים של דגי צמחייה, דברים מיוחדים גם. מהפעילות שלנו הם כל ימות השבוע, א', ב', ג', ד' וה', משעה 9 עד 7 בערב. יום שישי אנחנו פתוחים משעה 9 עד 3. אנחנו בעצם נותנים שירות בכל הארץ, אם זה רק תחזוקה וגם אם זה בניות מיוחדות, כל דבר שעולה על הדעת. אם אתם מעוניינים באקווריום מכל סוג שהוא, כל גודל, כל צבע, אתם מוזמנים להגיע בשמחה לאקווה דיזיין. נשמח מאוד לשרת אתכם, לעזור לכם ולתת לכם פתרון לכל מצב שהוא.